וחיים, יש חוויות שאתה זוכר של אנטישמיות עוד מאז מהילדות? בטח. ספר לי. אבא היה המציר של היהודים בברלוויץ. ותשע הרגועים היו הולכים לצבא, לפני הצבא, היו שוברים את החלונות אצל יהודים. אז אבא היה קופץ כמו חטוב, עם סרגל, סרגל ברזל, סרגל זה ברזל, והיה חללים, הרוב היו הולכים מכן, הוא לא ידע מה זה פחד. ואם היית אומרת, מוישקה, תגיד, אתה מציל את כולם, מי יציל אותך? ובסוף, בשואה, כולם הלכו, אין לי קרוב של קרוב גם. אבל פה בארץ עשיתי משפחה, יש 9 נכדים, 3 בנות, 9 נכדים, 13 נינים, הנינה, עם הנינים יש של שנה וגם של 20 ואחד שנה. חיים, יש לי שאלה. כן. אתה נולדת ב-1907. אתה זוכר בתור ילד את הצהרת בלפור? כן, בטח. מה היה? איזה שמחה היה. איזה שמחה. פתאום יש לנו מדינה, יש לנו ארץ, זה היה שמחה גדולה. ב-1917 אתה חושב שיש לנו ארץ? כן, הייתי בן 10. רק בזכות ה... מה קרה? מה קרה? הרי הלכתי לבית כנסת להתפלל, והיה כתוב בתפילה, התאזנו עינינו משוחה לציון. אז אבא רצה לקנות לי אופניים. אמרתי, לא, אבא תקנה לי בארץ ישראל. נולדתי ציוני. אבא שלי היה אנרכיסט. והבר מצווה שלך, מה אתה זוכר מבר המצווה שלך? אני זוכר. זה היה איזה ים חמישי, נדמה לי. כן. זוכר שאבא לא קראו אותי לתורה. ואבא אמר, ברוך שפטרני.